הזמר בר יוחאי נמשכת אשריך שאנחנו שרים. הזמר הזה כתב אותו המקובל האלוקי הגדול מראשוני מפרשי הזוהר, ששמו היה רבי שמעון לוי. רבי שמעון לוי כתב את הזמר הזה ברוח הקודש. יש ספרים רבים חוברו לבאר אותו. יש ספר שנכתב על פי הנסתר שקוראים לו שיר בר יוחאי של רבי ישעיה אשר זליג מרגליות, נתפס כבר כמה פעמים. כולו רק מקורות בקבלה על כל אות ואות, על כל מילה ומילה שכתובה בשיר הזה. שיר שהתחבר ברוח הקודש, כולו ייחודים, כולו צירופים, כולו שמות קדושים. אדם קורא אותו מתלהב לבבו. איך? בגלל שבאמת מתחבר בקדושה וטהרה. אכן זכותו תגן בעדנו.